פרק מספר 9 במסע שלי עם נתן גולשן יוצא לדרך. רגע לפני זה, רוצה להגיד לכם תודה רבה. תודה על 1,000 מנויים, זה פשוט לא מובן מאליו. אשכרה הגענו ל-1,000 סאבים בזמן יחסית קצר, אני אוהב אתכם ומעריך אתכם. אני מקווה ומאמין שאתם יודעים כמה אני משקיע ונותן בשביל הערוץ, ואתם מחזירים לי מעל ומעבר, תודה רבה, אני אוהב אתכם. ומי שחדש כאן, זה הזמן להירשם לערוץ, לעשות לייק, לשתף את הסרטון לכמה שיותר אנשים. אוהב אתכם המון, תודה רבה. חברים, הפרק הזה זה פרק מאוד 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 מיוחד. נתן גולשן, השחקן הצעיר שלנו, בן ה-17, שהתחיל בכפר שלם בלאומית, היום עובר בפעם הראשונה לליגת העל, לקבוצה שאתם בחרתם. את האמת, אני מאוד הופתעתי מהסקיה, מאוד הופתעתי מהתשובות. הולך להיות פה פרק מטורף עם הופעת בחורה מטורפת עם שתי משחקים מטורפים. באמת פרק ששווה לחכות בשבילו, שווה להישאר. בלי יותר מדי דיבורים, בואו נתחיל את הפרק. בואו נראה מי הקבוצה שאתם בחרתם שנתן גולשן ישחק בה. וחברים, לפי תוצאות הסקר, הקבוצה שאתם בחרתם היא הפועל תל אביב, חברים. מאוד מפתיע, מאוד מיוחד, הולך להיות מאוד מאוד קשה, אני מקווה שהפועל תל אביב יסכימו בכלל, בואו נעשה את זה. וכמו שאתם יודעים חברים, לא קיבלתי שום הצעה לחלון העברות הנוכחי, אז מה שאני הולך לעשות, אני הולך להציע את עצמי. כמו שאפשר לראות, הפועל תל אביב באמת משחקת עם הרכב יותר התקפי מכפר שלם, הרבה יותר כיף, אני חושב שזה לי הרבה יותר טוב, הרבה יותר אופציות. שלומי אזולאי בחוד, אותו אני רוצה להחליף, הוא 68, השחקן שלי כבר 74, אני חייב לקוות שהם יאשרו אותי. באמת זה נטו תלוי בהם, ואם לא זה הפסד שלהם. ממש לאחר 3 ימים אנחנו מקבלים תשובות, בואו נקווה שהתשובה חיובית. אמן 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 אמן. וכן חברים, אנחנו מקבלים חוזה של 459,000 יורו עד ה-31.8.2023, זה חוזה לשלוש שנים. קלינגר רוצה אותנו בפועל תל אביב, אנחנו כמובן מסכימים, ואנחנו מאשרים את המעבר באופן רשמי לפועל תל אביב. איזה קפיצת מדרגה, מכפר שלם הקטנה לפועל תל אביב הגדולה. בואו נעשה את זה. וואו, הולך להיות מטורף, הולך להיות קשה מאוד. תרשמו לי בתגובות מה דעתכם, איך יהיה לנתן גולשן. והנה אנחנו מגיעים למועדון בפעם הראשונה, מאוד מאוד מרגש, לחשוב מאיפה התחלנו ולאן הגענו. הנה מסיבת עיתונאים, בואו נראה את זה. איזה חמוד נתן גולשן, איך הוא מתרגש, באמת. הילד בן ה-17 שגדל בלאומית, פרח השכונות, מגיע לאחד המועדונים הכי גדולים בישראל. השאלה אם באמת מצליח לעשות את זה, אם נתן גולשן ברמה. והנה חברים, אנחנו יוצאים לדרך למשחק הראשון העונה, המשחק הראשון במדעי הפועל תל אביב, משחק בחורה שלנו. אני באמת רוצה שהפתיחת עונה והפתיחה שלי בפועל תל אביב בכלל תהיה מוצלחת, ובאמת להוכיח שנתן גולשן ראוי לליגת העל ושהוא ברמה. בסך הכל עשיתי חצי עונה בלאומית, זה הזמן להוכיח, בואו נעשה את זה כמו שצריך ונשפיע על הקבוצה. אנחנו פותחים בחוד, לצידנו כהן ואלטמן, מתחתנו בואטנג, באמת רביעה חזקה מאוד מקדימה, שלומי אזולאי בחוץ. חייבים להוכיח את עצמנו. משחק ראשון, בואו נעשה את זה. לפחות ניתן פה בישול, שער, נהיה משמעותיים. שיהיה לנו המון בהצלחה. והנה חברים יקרים, דקה חמישית, כדור הזה אצל נתניה, כהן, נותן את זה לאשכנזי. קניקובסקי עם הכדור. קניקובסקי, בועט את הכדור הזה, ווואו, איזה פתיחת עונה רעה, ואיזה פתיחה רעה למשחק. איזה שער של קניקובסקי. שטקוס היה חייב לקחת את זה, והנה הוא גם התבאס על עצמו. אבל איזה פתיחה, חבר'ה, רוח שערה ממש. חגיגות של נתניה, השער הראשון לעונה, בואו נראה את זה פעם נוספת. פה קניקובסקי מקבל את הכדור, אף אחד לא מפריע לו, שבאים זה כבר מאוחר מדי, ופצצה לאמצע, שטקוס פשוט חולם שם. עכשיו שוב פעם נתניה, דומביה עם הכדור, מוסר את זה לאשכנזי דקה תשיעית, ואני לא מאמין. עוד לא עברו 10 דקות מתחילת המשחק, וזה 2-0 לנתניה. חברים, הפתיחת עונה הזאת נראית נוראית. אני לא יודע, אולי טעיתי בהפועל תל אביב? אני לא יודע, אבל ציפיתי שאני אעבור לליגת העל וההגנה תהיה הרבה יותר חזקה, וכרגע זה לא קורה. דקה 17, עדיין לא נגענו בכדור, לא עשינו שום דבר, והנה נגיעה ראשונה, גולשן! לידיים של דני עמוס, בהזדמנות ראשונה.
יאללה, טיפה להשתחרר ולהוריד מהלחץ. עכשיו אנחנו בדקה 20, גול שני מכדור. רץ שם, יש לו את כל השטח, יש לו מהירות, יש לו פיזיות, נלחם שם יפה מאוד. עדיין גולשן. גולשן עובר יפה, עדיין גולשן, איזה הזדמנות, וכן חברים, אני לא מאמין. בדקה 22, שער בחורה בליגת העל, בהפועל תל אביב. מחזיר את הפועל תל אביב למשחק, נתן גולשן חברים, שימו לב, מאחרי החצי הוא לוקח את הכדור. עובר שם יפה מאוד, נלחם עם הפיזיות. נכנס כמו שצריך, ועם הימין, לדני עמוס אין שום סיכוי להגיע לזה, והנה, החץ המפורסם של נתן גולשן, איזה שער גדול. דקה 38, שוב פעם נתניה יוצאת קדימה, בנדה עם הכדור. וואי וואי, זה מסוכן, חבר'ה, ראינו כמה באיזה קלות נתניה כובשת, ואיך הם מגיעים למצבים, תראו שוב פעם את אשכנזי, אני לא מאמין. עד שכמעט חזרנו, ממש 5 דקות לפני סיום המחצית הראשונה, אשכנזי כובש את השני שלו, קניקובסקי מבשל, וזה 3-1, חברים, 4 שערים במחצית, באמת מחצית מופלאה, הייתי שמח אם זה יהיה הפוך. ההגנה לא מסודרת, לא עובדת כמו שצריך, והנה, פשוט קל מדי הם עשו את זה. אנחנו יורדים למחצית, ב-3-1 לנתניה, קניקובסקי כובש, אשכנזי עם צמד, ונתן גולשן, בהופעת הבכורה, נותן פה שער, מצמק בלבד, אבל יש לנו עוד מחצית שלמה לפנינו, בואו נעשה את זה. נתניה בועטת 4 בעיטות, שולטת 57% מהכדור, ללא ספק מגיע לה להוביל. אנחנו בועטים סך הכל 2 בעיטות, שתיהם שלנו, שתיהם למסגרת, ואחת גם נכנסה. צריך אבל להתעורר. והנה אנחנו יוצאים לדרך, למחצית השנייה. באמת, צריך לתת פה בראש, לפחות להבין נקודה, זה המחזור הראשון. והכדור הזה באגף ימין. גול שני מהכדור, מוסר את זה לבואטנג. מוסר את זה יפה מאוד, והנה גול שן! וואו, יופי של התקפה, ואני חושב שהיה פה איזשהו עבירה מסוימת, כן. בואו נראה מה בדיוק קרה פה, אני לא ראיתי עבירה, אני מודה, אבל בואו נראה. פה הכדור אצל בואטנג. יש פה איזשהו דריכה על קצות האצבעות. וואו, זה מצב ממש מסוכן, זה על סוף הרחבה. חבל שאני לא בועט. אבל בואו נעשה פה איזשהו טריק. גול שאני מבקש את הכדור, מקפיץ אותו, ואיזה וולה עם רגל שמאל חברים, ואיזה שער שני. 3-2, ושוב פעם גול שן, מחזיר את הפועל תל אביב לחיים. איזה שער גדול ואיזה הופעת בחורה. כבר 2 שערים, וואו, איזה שמאלית. שער פשוט גדול, ויש לנו אולי פה תרגיל לפאולים. דקה 50, פתאום זה מרגיש שיש סיכוי. הפועל תל אביב נראית הרבה יותר טוב. גול שן, מוסר את זה לבואטנג. איזה כדורגל, אלטמן. לגולשן, וואו, כמה שזה היה קרוב, וחבר'ה, אנחנו מתחילים לצבור ביטחון, וזה נהדר. דקה 53, שוב פעם, התקפה שלנו, כדור הזה באגף שמאל, נשלח יפה מאוד לגולשן, לא טוב. וואו, ובואטן כותף את זה, הנה גולשן, חייב לסיים את זה, גולשן, אני לא מאמין, חברים, אני לא מאמין, אנחנו חוזרים, ואנחנו כובשים שלשער במשחק הראשון שלנו בהפועל תל אביב, שלשער ראשון, וואו, חבר'ה, זה פשוט מטורף, איזו הופעת בחורה. נתן גולשן פה כדי להגיד, מגיע לי את הרכב, מגיע לי ליגת העל, אני לא סתם כאן, ואיזה סיומת, איזה סיבוב של הכדור, וואו. דקה 60, המשחק הזה פתוח לגמרי, 6 שערים כבר, בנדה עם הכדור, עובר שם יפה, בועט את זה, ויופי של פעולה של ההגנה עכשיו, מצליחים לסכל את הביתה הזאת. אשכנזי מרים את הכדור הזה, זה עולה יפה, איי איי איי, ווואו, איזה מספרת חברים. שטקוס שם יוצא, מצליח לעצור את הכדור הראשון, אבל המספרת הזאת, וואו, זה 4-3 חברים, שוב פעם אנחנו מפסידים איזושהי הזדמנות לעלות ליתרון, נתניה באו כדי לנצח, איזה משחק, 4-3 דקה 60, הנה הנגיחה הזאת, שטקוס פעם ראשונה, והמספרת הזאת, איזה גול יפהפה, דקה 70, נתניה רוצה לגמור את הסיפור הזה, קניקובסקי עם הכדור, מוסר את זה אחורה, אנחנו כבר מתחילים להיות עייפים, זה בעיה. כהן, לאשכנזי. קניקובסקי פותח, אשכנזי בועט, וזה שוב פעם בחוץ, שוב פעם ההגנה שלנו, עושה עבודה טובה. 9 דקות לסיום. בואטנג מוסר את זה ימינה. אלטמן, מרים את הכדור הזה, שום דבר, והנה בואטנג, פנדל. מה? איך הוא לא שרק על זה פנדל? אני לא מאמין, חבר'ה, חייב להיות פה פנדל. אבל רגע, זה עדיין לא נגמר. הנה הזדמנות, והנה הביתה, וכן חברים, 4-4, אולי עוד נצא פה עם נקודה, צריך לשמור על זה עכשיו. כהן כובש את השער הזה, אני לא יודע איך לא היה שם פנדל, אבל מזל שכבשנו וזה מה שחשוב. כבר ראינו את נתניה כל כך הרבה פעמים, עוקצת אותנו וכובשת, והם משחקים טוב, זה לא באמת הקיצות, אבל חייבים לשמור על זה, בוא נצא פה עם נקודה, כי זה משחק כל כך קשה.
הנה כהן, עם הימין, איזה שער חשוב. דקה 85, חן עזרה עם הכדור, נכנס ממש עכשיו. כהן עם הכדור. ולא, לא מאבד את זה, איזה שחקן ענק. דומביה עם הכדור. מרים את הכדור הזה, הנה הזדמנות, וואו. כמה שזה היה מסוכן, שטקוס עצבני ומתוסכל, משחק לא טוב שלו, הוא גם כועס על ההגנה. חצי דקה לסיום, חברים, זה כל מה שנשאר למשחק הזה. התקפה האחרונה, אנחנו מקבלים פה התקפה האחרונה. איזה חור, שלח אותי. גולשן, אני לא מאמין, מול דני עמוס, גולשן עם החיצון. אני לא מאמין. 5-4 לנו, אנחנו הולכים לנצח את המשחק הזה. כבשנו רביעייה במשחק הראשון. אני בשוק, אני בשוק, אני בשוק. לא עשינו משחק הזה כל החצי עונה בלאומית, והנה משחק ראשון נגד נתניה, איזה קבוצה חזקה. אנחנו מנצחים את המשחק הזה 5-4. וואו, חברים. וואו, וואו, וואו. אני רוצה שעכשיו תרשמו לי בתגובות כמה גולים לדעתכם גולשן יביא עד סוף העונה. והנה הוא גם לוקח את הכדור, מנשק אותו, ואיזה הופעת בחורה, חברים. שריף חדש הגיע להפועל תל אביב, ואולי נצליח להחזיר אותה לימים הגדולים. בעטנו 8 בעיטות, 7 למסגרת, נתניה 10 בעיטות, 8 למסגרת, הם שלטו טיפה יותר בכדור, איזה משחק מטורף, 9 שערים במחזור הראשון, וואו, איזה משחק משוגע, אין מה להגיד, 5-4 לנו, חזרנו מאין סוף תהפוכות, ציון 8.5 כמובן לנתן גולשן, רביעה של שערים, 7 בעיטות, 6 למסגרת, 24 פסים, 18 מדויקים, ומרחק ריצה עם הכדור, 122.1 מטר, אני באמת מרגיש שיפור מהלאומית, זה מדהים. מבחינת תוצאות, ביתר ירושלים מנצחת 1-0 את סכנין, מכבי תל אביב 3-0 את בני יהודה, באר שבע 1-0 את קריית שמונה, כפר סבא 2-0 את פתח תקווה, פועל חיפה וחדרה תיקו 1, אנחנו מנצחים 5-4 את מכבי נתניה, ואשדוד מנצחת 2-0 את מכבי חיפה. כמובן מבחינת הטבלה, כל מי שניצחה ראשונה פה לאותם נקודות, מכבי תל אביב ראשונה לפרש שערים, בני יהודה האחרונים, היחידים שצאו בתיקו זה הפועל חדר והפועל חיפה, זה רק מחזור ראשון. שימו לב על ההופעות בקריירה שלנו, 17 הופעות, 18 שערים, 5 אסיסטים, איזה נתון מדהים, רק בני 17, ובואו נצא לדרך למשחק השני, הפעם משחק בית נגד הפועל חיפה, אנחנו עולים פה עם המדי רטרו שלנו, בואו נוכיח שגם בבית אנחנו שווים ושזה לא היה רק איזשהו משחק אחד הפתעה, בואו נעשה את זה פעם נוספת. דקה שמינית, אלטמן עם הכדור, עושה את זה לפדידה, אגף ימין, הרבה שחקנים אדומים מאחורה, מנסים לעשות שם הגנה, ואיזה כדור נהדר, וואו, איזה גליץ' גדול. אולי עכשיו נצא להתקפה ראשונה. דקה 15, גולשן יורד אחורה כמו שהוא אוהב, לבקש את הכדור, לוקח אחריות, עושה שם הטעיה, כמעט ומאבד את זה, זה עדיין אצלו. גולשן, יש לו מהירות, מה הוא עושה? פורץ שם יפה, לוקח את זה לרגל שמאל, מסובב את זה, וזה הולך החוצה, וזו ההזדמנות הראשונה שלנו, יפה מאוד. דקה 25, גולשן, יש שם ספק נבדל, לא, עובר שם יפה מאוד. מוסר את הכדור הזה לבואטנג, בואטנג בועט, וואו, זה היה קרוב מאוד, אבל יש פה קרן. הכדור הזה עולה, גולשן נוגח את זה, וזה צמוד לשער, חבר'ה, התחלנו את המשחק הזה נהדר. דקה 35, שוב פעם גולשן, מאוד מעורב במשחק הזה. מוסר את זה, מקבל שם עקב לא טוב, זה עדיין לא נגמר. צפוף מאוד פה ברחבה של הפועל חיפה, אבל הנה הכדור הזה מגיע לגולשן, וכן חברים, אנחנו עולים ל-1-0, גולשן ממשיך את הכושר הנהדר שלו מהמשחק הקודם, איזה שער גדול ואיזה כדור נהדר קיבלתי כאן, אני לא בטוח שלא היה פה נבדל, אבל אנחנו לא נגיד שום דבר לשופט, איזה כדור גדול, לא היה פה גם נבדל, עם רגל שמאל, 1-0, הפועל תל אביב, בואו ננצח את המשחק הזה. דקה 42, גולשן מוריד את הכדור הזה אחורה, מקבל את הכדור הזה, איי איי איי, ומאבד אותו. עכשיו הפועל חיפה יוצאת קדימה, אבל הנה גולשן, חוטף את הכדור הזה פעם נוספת, מוסר את זה לבואטנג, שנשאר לבד, וכן חברים, גם בישול ראשון העונה, וזה 2-0 לנו. אנחנו מעורבים בשתי השערים במשחק הזה, איזה שער של בואטנג, אני חייב להגיד שאני מאוד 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 נהנה ממנו. חילופי מסירות, ההצטרפות שלו, בינתיים, חוויה, אני שמח שהוא נמצא שם. ואיזה חגיגות. תראו את, את השמחה הזאת של הפועל תל אביב, שמחים שהגיע חלוץ ברמה הזאת. איזה טעות שם של חנן ממן. והנה גולשן, נכנס יפה מאוד, כולם באים אליו. שיר שם כדור נהדר לבואטנג, שמסיים את זה כמו שצריך, ואנחנו גם נרד למחצית הזאת ב-2-0. באמת נהדר, אין סיבה שנפסיד את המשחק הזה. הפועל חיפה לא עשו פה שום דבר, אנחנו היינו הרבה יותר טובים, הגענו ליותר הזדמנויות, ואנחנו גם מובילים.
באמת, שולטים 67% בכדור, 5 בעיטות מול 0 של הפועל חיפה. המשחק הזה חייב להיות שלנו, אין סיבה שלא ננצח פה גם 4, 5 ו-6 בקצב הזה, כי מגיע לנו בעיניי. והנה, פתיחת המחצית השנייה, דקה 46, גולשן, עוצר את זה לבואטנג, רגוע מאוד, מחזיר את זה אחורה. גולשן מנסה לעשות שם את התנועה, הכדור הזה באגף שמאל, הולך לגולשן, יכול להרים, זה מה שהוא עושה, אבל לא מספיק טוב. הלאה, לא נורא. דקה 66, גולשן עם הכדור, המחצית השנייה נפתחת הרבה יותר איטי, הרבה יותר רגועה. יופי של לחץ שם, גולשן סוגר יפה, וגם חוטף את זה. מוסר את הכדור הזה, זה נראה נהדר, תחזיר לי, איזה בלגן, תחזיר לי, הנה שלוש, אני לא מאמין, איזה החטאה, מטווח אפס, אם הוא מחזיר לי את זה, אני בטוח במיליון אחוז, שזה 3-0 לנו, וואו, הייתי פנוי לגמרי, חבל מאוד, תשמעו, לקח החלטה נכונה, כל השאר שם ריק, אבל איזה החטאה, וואו, דקה 71, גולשן על האגף, כמו שואף, עם המהירות, לוקח את הכדור הזה, מחזיק אותו קצת, גולשן מוסר את זה לבואטנג שבועט את זה, וזה בידיים של השוער, פעם זה היה פחות טוב. 14 דקות לסיום, גולשן עם הביתה, זה הולך לקרן. 12 דקות לסיום, פועל חיפה מנסה לצאת קדימה, והנה גם מצליחה להשתלט שם על הכדור, משהו טעות שם, איזה כדור, לזמיר בועט את זה. ויש שוער בשער חברים, איזה הצלה גדולה, בקר המחליף של שטקוז, יפה מאוד. כדור זה הולך לעבר גולשן, שכבר גמור לגמרי, מוריד את זה אחורה לבואטנג, כשמצליח להוציא מזה משהו, שלח אותי, גולשן, באחד על אחד, מגלגל את זה פנימה, וזה 3-0. אנחנו ממשיכים עם הכושר המדהים שלנו, שתי שערים במשחק הזה, 4 בקודמים, יש לנו גם בישול, חבר'ה, פתיחת עונה מטורפת. אנחנו הולכים לנצח גם את המשחק הזה, 6 מתוך 6 נקודות, אנחנו הולכים להביא פה להפועל תל אביב, וחברים, בואטנג, פשוט מדהים. איזה כדור נהדר, להחתי דבר כזה, זה בושה, גולשן מגלגל את זה, ועושה את השני שלו למשחק הזה. דקה 85, גולשן, תראו איפה אני נמצא כדי לקבל את הכדורים, אין, זה הדרך. שוב פעם בואטנג, מחזיר את זה ימינה, גולשן עם התנועה, מקבל את זה, איזה טעות בהגנה, וואו, שלשער, פעם נוספת חברים, זו הקבוצה שלנו, הפועל תל אביב, זו הקבוצה הנכונה לגולשן, והנה אנחנו גם רואים את זה. איזה כיף, חבר'ה, חדר הלבשה, מגובש ושמח. איזה משחק, 4-0 על הפועל חיפה. ועוד יש פה 3 דקות, אולי נספיק לתת עוד אחד. אבל שימו לב פה, איזה טעות של הבלם ששומר אותנו. כדור הזה פשוט הולך אליו, הוא מוותר עליו משום מה, אולי נתן את זה לשוער, אבל גולשן דוחף את הרגל. נהדר. חנן ממן, שולח שם כדור רחוק. עדיין חנן ממן, שולח שם את נס זמיר, יפה מאוד. מרים את הכדור הזה, הנה נגיחה, וואו, זה במשקוף. ותרחיקו, תעיפו את הכדור הזה, יאללה, שיגמר. והנה חברים, שריקת הסיום, 4-0 לנו, שלשער ובישול. פעם נוספת גולשן ייקח את הכדור. איזה ניצחון חשוב, יש לי כבר שתי כדורים בבית מאז שתי המשחקים הראשונים. אני באמת רוצה להמשיך ככה כל העונה, כל העונה להמשיך בקצב הזה. חבר'ה, שתי משחקים, 7 שערים, זה מטורף. בעדנו 10 בעיתות, שלטנו 61% בכדור. פועל חיפה בסך הכל עם 2 בעיתות. נורא והיום, שימו לב שאצלנו 4 בעיטות למסגרת, כל מה שבאתנו למסגרת נכנס, שוב פעם אנחנו המצטיינים עם ציון 7.5, כמו שאמרנו, 3 שערים, בישול, 6 בעיטות בסך הכל, 3 למסגרת, כולם נכנסו, 32 מסירות, 25 מדויקות, ו-181 מטר עם הכדור. מבחינת תוצאות, בואו נסתכל פה לקבוצות הבולטות, ביתר ירושלים מנצחת 1-0 את בני יהודה, מכבי תל אביב 1-0 את הפועל באר שבע, מכבי חיפה ממשיכה להפסיד, נתניה מנצחת אותם 1-0 ומתאוששת מהמחזור הקודם. כרגע הקבוצות המושלמות הם אנחנו, כפר סבא, מכבי תל אביב, אשדוד וביתר, אנחנו עולים למקום הראשון על הפרש שערים, במקום האחרון עדיין בני יהודה. שימו לב על הנתון הזה, 2 משחקים, 7 שערים ואסיסט, כל הקריירה. מתוך 18 משחקים יש לנו 21 גולים, זה אומר ששליש מהשערים שלנו כבשנו בשתי משחקים הראשונים בהפועל תל אביב. וזהו חברים, זה היה הפרק של היום, תגידו לי מה דעתכם, לכמה גולים יגיע נתן גולשן בהפועל תל אביב, האם אתם חושבים שזו בחירה טובה, לא טובה, מה דעתכם על הפרק, אוהב אתכם המון, תודה שהייתם כאן, תשתפו את הסרטון הזה לכמה שיותר אנשים, נתראה בפרק הבא, יאללה, ביי.